היו הייתה בארץ רחוקה טירה גדולה, ובטירה חי לו אביר אמיץ. יום אחד האביר יצא להילחם בדרקון הנורא. לא! הוא יצא להציל את הנסיכה. להילחם בדרקון. להציל את הנסיכה. להילחם בדרקון. נסיכה. דרקון. נסיכה. דרקון. בייגל בייגל מזמינה אתכם ליצור את אגדת הבייגל בייגל שלכם. ייכנסו לאתר, הכינו אגדה ותוכלו לזכות בחופשה ליורו דיסני. בייגל בייגל, המשחק הכי טעים שיש.